ਆ ਸਭ ਕੁਝ ਲੈ ਆ ਲਿਆ עוד חודש אנחנו חוגגים לבן שלנו, יאיר, את הסרט, ואני נורא... אתה בר מצווה. מה שאמרתי? חיה בסרט. אני עברת על כל כך הרבה סרטים, אני כבר... יש לי אוברפלו במוח, אני פשוט לא יודעת מה לחתוך. ויש לה כל מיני רעיונות. אני אעשה כמו 24. תמונה בתוך תמונה, תמונות בתוך תמונות, תמונות על גבי תמונות, תמונות בתוך תמונות, תמונות עגולות של תמונות, תמונות מרובעות של תמונות. אני לא יודעת איך אני יכולה לצמצם את כל הכמות הזאת שיש על יאיר לכמה דקות. אתה פשוט ספרי לו מה... מה הדברים הכי חשובים לך שיהיו בתוך קלטת. טוב, יאיר נולד... אפשר להיכנס, נכון יאיר? לוודאי, כזה מפה. מי עכשיו? חרוב וטה וטה. יאיר כבר חרוב. לוודאי, כזה מפה. כי אני מתם. על הכבוד. וואו. זה אדוני, ואלו מלך העולם. תגידי שמי פתח, אנו נמדית מהבחנו כה. מי גר בארמון? מי שרפה? מי?
אני שרצה גרה בארמון. יאיר, מה? נאור. ואיך קוראים לי לרומה? לרומה נאורה.